Perek Het. ויאמר אדוני אלי, קח לך גיליון גדול וכתוב עליו בחרת אנוש, למהר שלל חש בז, ואעידה לי, עדים נאמנים את אוריה הכהן ואת זכריהו בן יברקיהו, ויקרב אל הנביאה ותהר ותלת בן, ויאמר אלי, אדוני אלי, קרא שמו מהר שלל חש בז, כי בטרם ידע הנער קרו אבי ואמי, יישא את חיל דמשק ואת שלל שומרון לפני מלך אשור. ויוסף אדוני דבר אלי עוד לאמור, יען כי מאס העם הזה את מי השילוח, ההולכים לאט ומסוס את רצין ובן רמליהו, ולכן הנה אדוני מעלה עליהם את מי הנהר העצומים והרבים, את מלך אשור ואת כל כבודו, ועלה על כל אפיקיו, והלך על כל גדותיו, וחלף ביהודה שטף ועבר, עד צוואר יגיע, והיה מוטות כנפיו, מלוא רוחב ארצך, עמנו אל. רועו עמים וחוטו, והאזינו, כל מרחקי ארץ, התאזרו וחוטו, רוצו עצה ותופר, דברו דבר ולא יקום, כי עמנו אל. כי כה אמר אדוני אלי בחזקת היד, ויסרני מלכת בדרך העם הזה לאמור, לא תאמרון קשר לכל אשר יאמר העם הזה קשר, ואת מוראו לא תראו ולא תעריצו. את אדוני צבאות אותו תקדישו, והוא מוראכם והוא מעריצכם. והיה למקדש ולאבן נגף ולצור מכשול לשני בתי ישראל לפח ולמוקש ליושב ירושלים. וחשלו בם רבים ונפלו ונשברו ונוקשו ונלכדו. צור תעודה חתום תורה בלימודי. וחיכיתי לאדוני המסתיר פניו מבית יעקב וכיוויתי לו. הנה אנוכי והילדים אשר נתן לי אדוני לאותות ולמופתים בישראל, מעם אדוני צבאות השוכן בהר ציון. וכי יאמרו עליכם דרשו אל האובות ואל הידעונים, המצפצפים והמהגים, הלא עם אל אלוהיו ידרוש, בעד החיים אל המתים, לתוריו ולתעודה, אם לא יאמרו כדבר הזה אשר אין לו שחר. ועבר בה נקשה ורעב, והיה חי ירעב, והתקצף וקילל במלכו ובלוהב, ופנה למעלה. ואל ארץ יביט, והנה צרה וחשיכה מעוף צוקה, ואפלה מנודח. כי לא מואף לה אשר מוצק לה, כעת הראשון, הקל ארצה זבולון וארצה נפתלי, והאחרון הכביד, דרך הים עבר הירדן, גליל הגויים.